אוקיי, אנחנו, גרה ואני עכשיו טסים באינדיה מייק, הטווין הסטיר. כרגע אנחנו בגובה של 6,000 רגל מעל המכתש הגדול. כאן רואים את הכביש שיורד למכתש. כרגע גרה מטיס, אנחנו נראה את גרה. גרה, תגיד שלום. היי היי. עכשיו אני מקווה שרואים את שנינו. ונעשה סיבוב, ירוחם פה בצד שמאל למטה. אנחנו קצת בתוך הענן, אז אפשר לראות את האובך. זה אוויר לא יציב כל כך. את הצל של העננים גם אפשר לראות. אחרי המכתש זה הור ההר, ממש מתחת לכנף. ואנחנו מתקרבים לדימונה. מירוחם לדימונה. זה היה הבקר שדיבר. ננמיך אותו. הקפיצות האלה זה לא גרה, זה הדאון, אין מה לעשות. אנחנו מתקרבים לירוחם ממזרח. היינו בשדה בוקר, הבקר לא נתן לנו להמשיך. זהו. זה לא האלפים, נכון, אבל גם פה אפשר ליהנות. אפשר לראות את הקצה הדרומי של ים המלח, רחוק. קיצור, נוף יפה. אז הנה גרה תפס לנו טרמיקה, הוא עכשיו מטפס. אפשר לראות את כל המכתש, איזה מראה מרהיב, מראה מרהיב. כל הכבוד גרה. כל המכתש הגדול מתחתנו. ואת מי אנחנו רואים עכשיו? את מצנע ואגם ירוחם. אפשר לראות, יפה מאוד. סיבוב שלם, אנחנו מטפסים, בוא נראה, חכה שהאור יגיע, ואז אפשר לראות את הטיפוס של גרה. עכשיו הוא לא כל כך מטפס.